והגעתם אליי לעוד סרטון של פלאש רויאל, ואני רוצה להראות לכם איך אתם תוכלו לקבל לג'נדרי צ'סט תוך שבועיים. טוב, אני יכול להגיד לכם שזה עובד 100%, מבטיח לכם. לפני איזה 3 שבועות עשיתי את זה וקיבלתי לג'נדרי צ'סט. פתחתי, אבל יצא לי עוד אלקטרו, עכשיו הוא היה רמה 2, כן. טוב, אני הולך עכשיו להראות לכם בדיוק איך מקבלים את הלג'נדרי צ'סט תוך שבועיים. אוקיי, אנחנו נכנסים פה להגדרות, לוחצים על אלפן ספופורת, הנער, איפה לי? טוב, אוקיי, זה מוביל אתכם לזה. אתם באים לפה, לקארטס, קסט, לא יודע, ואתם פשוט יורדים עד לאחרון. עד פה אתם לוחצים על זה, פה יצא לכם yes או no, אתם תלחצו על yes, ואז אתם פשוט תקבלו לג'נדרי צ'סט. טוב, זה מוזר, כי נראה לי הסרטון הזה יהיה יותר מדי קצר. נראה לי נעשה משחק ונעשה את הסרטון. לא, זה הנה, עכשיו זה נכנס. טוב, אנחנו טוב, יש לנו יופי של התחלה. אנחנו נתחיל עם פרינסס שתעשה צ'יפ דמג' שלה בגלל זה נתקע לי, אין לי אינטרנט. טוב, אני לא אשים על הגרת הזה כלום, אבל אני אתחיל כבר גובלין ונוסיף לכל זה. שיט, למה זה ככה? אין לי אינטרנט, שיט. טוב, בינתיים הוא מוביל, אנחנו נשלח גובלין ברל שהביאו כמה מכות למגדל, לא שם עליו את הוולקרי, ואני ממש מפחד מהוולקרי. אני אומר לכם את טוב, אבל אני מפחד מאוד שעכשיו הוא ישים לי עם הוולקרי הזאת, או גריידר, ואז זה פשוט תמות. טוב, הדארט גובלין הזה יוריד לי את האינפרטר, לא יהיה אכפת לי. טוב, אנחנו עוד פעם נשים פרינסס שתעשה צ'יפ דמג'. אם אתה מבקר עובדה שלי זאפ תלו יופי. טוב, אנחנו עכשיו מובילים, אנחנו נשים, אין לנו משהו לשים על הוויזר, אנחנו נשים קרטונר מי שיהרגו אותו. יופי, הוא מזבז את הטורנדו שזה מאוד מאוד טוב. אנחנו נעשה לו עכשיו ככה, או גובלין ברל, ונשים זאפ על האינפרטר, כמו שתראו. אם אתם שמים לב, תראו אותה, הגובלין ברל שלי פשוט עשו כל כך הרבה דמג' למגדל. טוב, אני פרטר, ידעתי שאני פוחד. טוב, תוריד אותה, פרטר, נשים פה סקלטון ארמי, וכמו שאתם רואים, הוא בקושי נגע לי במגדל. אנחנו נשים גובלין גיים וגובלין ברל. אין לו מה לשים, כמו שאתם רואים, הוא ממש נתקף מה זה, בשנות ה-80, נכנס ללחץ. טוב, הוא שלח רוקט על הפרינסס והמגדל שלי. טוב, לא נורא, אנחנו מובילים, אנחנו לא נשים בגריידר עכשיו, כי אנחנו יודעים. טוב, אני שם טוב, רק אשים דלוג, אולי יוסיף עם הוויזרד משהו. דעתי, אוקיי, דלוג עכשיו. איזה דלוג, אהבתי את זה. טוב, סקלטון ארמי, וכמו שאתה אומר, אולי תצטרך את הסקלטון ארמי שלי. נעשה לו עכשיו ככה. וואי, שיט, לעזאזל טורנדו. אם הוא מנצח אותי, אני בוכה. עוד רקט אחד והוא מנצח אותי, אני לא מאמין. וואו חבר'ה, וואו, איזה משחק. וואו חבר'ה, בוא נשחק גובלין ברל,